לקברו של יחיעם וייס. אני רוצה לקרוא לכם מה כתוב על הקבר, על המצבה. וכאן כתוב, פה נקבר יחיעם בן רוחמה ויוסף וייס, נולד ביבנאל בליל י"ב תשרי תרע"ט, נפל ליד גשר כזיב בליל י"ח סיוון תש"ו תנצבה. ליד יחיעם נמצאים הוריו, הוריו אמו רוחמה לבית אלטשולר וייץ, עלתה לרחובות בת חודשיים בכסלב תרנ"ב, נפטרה בירושלים בה' באדר תשמ"ב. ואביו יוסף בן אברהם וייץ עלה לארץ ביום כ"א תמוז תרס"ח, נפטר ביום י"ד תשרי תשכ"ף למד ג', לפני אשתו, נכון? לפני אשתו. אז יש לנו עוד פעם סיפור דומה מאוד למה שראינו את זוהרה. זוהרה גם כן, לא זוהרה, שמוליק. אביו נקבר לידו אחרי 67, גם כאן, יחיעם נפטר, נקבר בין ירושלים, תכף נספר עליו, ואביו שהוא יוסף בן יוסף וייץ המפורסם, הקק"ל, ההתיישבות, איש חזק מאוד, איש שכתב הרבה מאוד, הרבה זיכרונות, הרבה ספרים, ולידו אשתו רוחמה בית אלטשולר, מייסדי רחובות. שימו לב שכתבו כאן, לא, הם לא מציינים את שנת הלידה שלהם, אלא למעשה מתי הם נולדו, עלתה לרחובות, עלה לארץ, זה לא מקרי. הם בעצם נולדו כשהם עלו לארץ ישראל. אבל אני מתרכזת ביחיעם שלנו. יחיעם, בן ירושלים, נולד בי"ב תשרי ביבנאל. הוא נפל בליל הגשרים, ב-16 ליוני 1946, בי"ח בסיוון. השנה זה יוצא אותו דבר. יחיעם הוא היחיד שגופתו נשארה שלמה בפעולה הזאת. אנחנו מדברים על פעולת ליל הגשרים שנעשתה על ידי תנועת המרי העברי כתגובה על מדיניותם של הבריטים של לא לעלות יהודים, ובאותו לילה 11 גשרים בבת אחת נותקו, פוצצו כדי לנתק את הבריטים מקווי האספקה ומהמדינות השכנות. הכל הלך פחות או יותר כשורה מלבד בגשר אכזיב, שיחיעם הראשון שנהרג, ואחר כך היה איזה פיצוץ במטען שלהם, ו-13 האחרים נהרגו, וגם כן כולם הוטמנו בקבר אחים, סיפור בפני עצמו. אני רוצה לספר משהו על יחיעם ככה. יחיעם הוא באמת, אתם יודעים איפה מוזכר יחיעם בתנ״ך? איפה המקור של השם יחיעם? אז אני אספר לכם מה המקור של יחיעם, ותראו כמה יחיעם הוא הפך מהבן של ההורים שלו, כבר מילדותו, כבר מלידתו, הבן של כולם. בזיכרונות, בספר הזיכרונות של אביו, תלמים אחרונים, כותב, הוא כתב, כתב הרבה מאוד אביו, הוא כותב ככה, בו בלילה, הוא נולד ב-1918. הצהרת בלפור הייתה מתי? בנובמבר 1917, אבל ירושלים נכבשה, אבל הגליל עוד לא נכבש. וגם היה ניתוק שלם, בכלל אנשי הגליל לא ידעו על הצהרת בלפור, זה מאוד, אנחנו צריך להבין את זה. ופה הוא מתאר, הילד הזה נולד, יחיעם, כשנכבש סוף סוף, נכבש הגליל, ובו בלילה, שנולד התינוק, הגיעו פרשים הודים לעמק הירדן, ברודפם אחרי חיל הטורקים הניגף. בימים שלאחריו פשטו צבאות אנגליה ובני בריתה במשעולי הגליל, כבשו וישחררו. ביישוב העברי בגליל נפוצו הדים על בשורת הגאולה, וביום השמיני כבר נשרה הבשורה עצמה, הכרזת בלפור על שיבת ציון לעם ישראל. ובכל מושבות הגליל צהלה ושמחה לקראת ימי המשיח הממשמשים ובאים. חזון הגאולה הקרובה פעם בליבותיהם של המתכנסים לבריתו של הנולד, ובאור עיניהם ובמצלות פיהם נישאה הברכה. יחי עם ישראל בארצו, ויהי והיה בשאול החזן לשם הילוד, פרצה קריאה מפי הנאספים, יחי עם, יחי עם, ויהי שמו בישראל יחיעם. יחיעם לבית וייץ, סמל ואות לברית שנחרטה בין העם האנגלי לבין העם העברי לתקומתו בארצו. מי נתן לו את השם יחיעם?
הקהל שהיה בברית, השמחה הגדולה, יחי עם ישראל, ואחר כך תראו, ההורים שלו מאוד מאוד היו עסוקים בהנצחה, אני תכף ארחיב את זה טיפה, והם ביומן הם מחפשים, הם הולכים שניהם, רוחמה ויוסף, וברביעי לתשיעי 46 הם מתארים, הייתי קרוב ביומן לכפר איוב, אולי נמשיך ככה, אנשי הסורה שוחחו על העלייה לג'ידין, ג'ידין זה איפה שמבצר יחיעם היום. גרעין משלהם יבוא עתה להתיישב שם, ובמרוצת הימים יגשימו גם את ההצעה להפוך את המבצר למקום אימונים צבאיים. ג'ידין יישא את השם יחיעם, הוא היה ראש ההתיישבות, הוא יכול היה להחליט לבד, אתם יודעים, אז לא שאלו יותר מדי, והוא החליט שמבצר יחיעם יהיה יקרא על שמו של בנו, מבצר ג'ידין על שמו של בנו יחיעם. אחר כך דיברתי עם רענן על ההכנות, הייתי רוצה שהעלייה לשם תהיה ביום י"ב תשרי, יום הולדתו של יחיעם, ושבאותו לילה יאירו מעל ראש המבצר האותיות יחיעם, ונוער שלנו ילך לאורן. אז קיבוץ יחיעם, מבצר יחיעם, על שמו שיירת יחיעם, זה על שם. עכשיו, הם היו עסוקים הלאה בהנצחה, והם ביקשו כמועצת זוהרה, אגב זוהרה השתתפה בליל הגשרים גם כן, וזוהרה איבדה את עינה באותה פעולה. והם ביקשו שכל ילד שיוולד בפלמ"ח עכשיו יקראו לו יחיעם. והארץ מלאה יחיעמים, ורוחמה ויוסף, לא רק זה, אלא הם כינסו את היחיעמים. וכל שנה, יש לי יחיעם אחד שנתן לי כדור שכתוב עליו יחיעם, הם נתנו להם משהו אחר. כשמלאו 5 שנים למותו של יחיעם, הם נטעו חורש, בכל זאת איש הקקל, הוא יכול להרשות לעצמו, חורש ליד מעלה 5, וכינסו את כל הילדים של היחיעמים, של ילדי יחיעם, והורים מכל הארץ כתבו יש לי בן וכך וכך, ונטעו חורש, כל ילד בא ונטע עץ יחיעם, והם זוכרים את זה היטב והם הצטלמו שם. אני אגיד לכם בסוד שאני במשך השנים הכרתי כמה יחיעמים, זה כבר לא סוד כי אני אומרת את זה להרבה אנשים פה, ואני אמרתי, אני חייבת לעשות משהו עם הסיפור הזה. והשנה יחיעם יפה, אני לא יודעת אם הוא נמצא פה או לא, שהוא בנו של אורי יפה, שהוא גם היה אחד המפקדים שפגש את יחיעם לפני שהוא יצא לפעולה, אנחנו ביחד עם יחיעם וייץ, הפרופסור, שהוא הבן אח שקרוי על שמו, השנה אנחנו עושים כנס לכל היחיעמים, הם היום בני 66, 67, 65, והם מכנסים אותם, עולים לקבר ביחד ועושים כנס ביד בן צבי. אז אנחנו ממשיכים את הסיפור, אבל זה באמת מאוד מעניין לאן הגיעו אחרי 65 שנה כל יחיעם ויחיעם. אז כאן יש לנו פה את יחיעם ואת שני ההורים, שהם היו באמת אנשים מאוד פעילים, המייסדים ואנשים חזקים מאוד, ועסקו הרבה הרבה בהנצחה. אפשר לראות, תום סגב כתב 1967 והארץ שינתה פניה, ההקדמה, הוא כותב בהקדמה על יחיעם, והוא מספר את הסיפור של ההנצחה של אותו בחור, שהוא באמת היה בחור מבריק ומיוחד, אני לא מספיק דיברתי על הדמות שלו, אבל הם קיבלו גם כל משפחה את המכתבים, ספר מכתבים שהוציאו יחיעם, ואפשר שם בספר המכתבים להתרשם מאישיותו המיוחדת. הוא היה ממקף, הוא נפל בגיל 27, הספיק ללמוד לימודי כימיה ובוטניקה בלונדון, חזר לפה, היה עם יצחק שדה, קורס ממקפים עבר, באמת דמות מיוחדת במינה, יחיעם וייץ, ואנחנו נמשיך לכיוון פה.